מיועד לכוון תעסוקתי, השם הגדול הזה, לך אתה אומר. את רוצה לשלוח אותי להכוון תעסוקתי כדי למצוא עיסוק אחר. כן, תבחן עוד אופציות, אני חושבת שזה כדאי. יש כמה ייעוצים שאת רוצה לשלוח אותי אליהם. לא, אל תגזים, אתה עושה ממני, מה זה לא? 2, 3. בכל מקרה, אבל בשנים האחרונות, למען הסר ספק, מגיעים למכוני הייעוץ עובדים ועובדות מתחומי עיסוק מגוונים. גם העיסוק שלנו מתברר, אתה יודע. מגיעים גם ספורטאים, אפילו דוגמניות, אז הבאנו לכאן את חנה סלע ממכון הדס, בוקר טוב. בוקר טוב לכם. מגיעים אנשי מקצוע ממקצועות מאוד מורכבים, בעייתיים, בטח ספורטאים, בטח דוגמניות. בואי נעשה את זה יותר אישי. אם טלי או אני באים אליכם, מה אתם אומרים לנו? כן, אתה יודע, דיברנו בפעם הקודמת, תכוון זה תהליך. זאת אומרת, נבדוק אתכם מבחינת מה האינטליגנציה שלכם, אני מקווה שהיא מספיק גבוהה. מאוד גבוהה. מאוד מאוד. מרכיבים אישיותיים, אנשים שהם יותר מופנמים, אנשים שיותר צריכים קהל. יש את הנושא של נטיות מקצועיות, העולם התעסוקתי הוא בעצם, יש בו כמה שדות מקצועיים, וצריכים לבדוק את כל הדברים. אתם אומרים לבן אדם, תשמע, לזה אתה לא מתאים? בוודאי, בוודאי. כן, זאת אומרת, אנשים לפעמים שבאים עם יומרות, אני רוצה להיות ארכיטקט. אבל מה? יצירתיות שלך לא מספקת. רציתי לשאול על צייר. כן. במילים אחרות, אם אני מבינה נכון מה שאת אומרת, זה לא כל כך משנה באופן מהותי במה עסק האדם קודם, אלא במבנה האישיות שלו יותר. במבנה האישיות, בכישורים ובנטיות. ובאמת, הדוגמה, ואני רואה את זה כסוג של טרנד אפילו, שאנשים שעל פניו מסודרים במקצועות שלהם. זאת אומרת, יש להם קריירה, ספורטאים, ספורטאיות, דוגמניות, חרדים אפילו, שזה לכאורה האוכלוסיות הרחוקות ביותר מהכוון תעסוקתי לימודי, באים ואומרים, אני רוצה או להבטיח את עתידי, או במקביל לבנות קריירה מקבילה. האחרונות שבהם הייתה כדורסלנית צעירה, מבטיחה, מובילה, שאומרת, בסדר, אבל עוד 5 שנים, מה יהיה איתי? ישבנו, עברנו את התהליך הארוך, ההמלצה הייתה שתלמד רפואה. זאת אומרת שזה... יש לי בשבילך קליינט. את אייל ברקוביץ', שיבוא אליכם, תנו לו איזושהי תעסוקה, שיעזור אותנו בשקט. אנחנו צריכים לכל מי שפונה להכוון. הוא דווקא נראה לי מאוד מוכוון מטרה במקרה שלו. עד שהוא יגיע לכאן. אני אשמח, לקחתי את זה כאתגר. אבל אם אנחנו מדברים על הטרנדים, דיברנו על דוגמניות. הגיעה לי אלון, שהיא סליחה שאני מזכירה גם את שמה, שבאמת דוגמנית... על. דוגמנית על. גם מאוד הצליחה. ללא ספק, ואז היא אומרת, אוקיי, אני רוצה קריירה בטוחה, יציבה. לקום מחר בבוקר ואני יודעת מה יש לי בחיי. ועברנו את כל התהליך הארוך, והמצע לגביה, היא מאוד מתאימה לה, להיכנס לעולם של פרסום, בימים אלה באמת בצעדי הראשונים בעולם הפרסום. שזה לא כל כך רחוק אגב. רחוק מאוד, כי אנחנו מדברים על הצד של התקציבאות בפרסום, שזה לא הצד מיוחצן. זה גם הצד שמאחורי הקלעים. בדיוק, זה לכאורה הצד הממוקד. טוב. יש לו תקווה, דן, יש לו תקווה. תודה רבה. תודה רבה. תודה לכם. ואם עדיין, כן, אם עדיין לא מצאת התחפושת, בבקשה. שבוע הבא, טלינקה, 3 ימים יש לנו כאן, רביעי, חמישי, שישי, שזה בצורה כזו או אחרת פורים. כן. יום את באה מחופשת, אני מבטיח גם לבוא מחופשת. יש גם את תענית אסתר, נכון? אנחנו בצום, לא... הלוואי. לא, זה נכון. אסור להביא שם, מנת השף וכל זה. זהו, בטוח נוריד 2 קילו שבוע הבא. בכל מקרה, אם עדיין אתם לא מצאתם את התחפושת המקורית לפורים, שימו לב לאפשרויות הבלתי שגרתיות שנציג לכם כעת. נמצא איתנו יעקב הלפרין, מנכ"ל רשת אופטיקה הלפרין. שלום. בוקר טוב. בוקר טוב. הוא לקח ברצינות את פורים. מה זה ברצינות? זה ככה ברמיזה. בואי ננסי. באמת?